כמה לבוא, נחכים אופה.
תזמורת אבו סינאים פתחה בוואלס פרחי האביב, יצירה שאורי כהן הלחין בעיבודו של אורי חודורוב. וואלס זה, שאורי אהב במיוחד, הקדיש לביתו היקרה סיגל. אורי כהן נולד בפריז ב-1942. הוא הגיע עם משפחתו לארץ בהיותו בן שש. המשפחה קיבלה בית במושב רינתיה, ושם החל אורי את הרומן הגדול שלו עם האקורדיון בארץ ישראל. מגיל צעיר בלט בכישרונו המוזיקלי, ועוד בהיותו ילד החל לנגן מכל הבלייה. כלים כמו עפרונות, מסרקים, אצבעות ידיו, הכל, הכל. הצורך שלו לנגן היה כל כך גדול, עד שהאחיו הגדול, מרסל, שראה והבחין בכישוריו, קנה לו אקורדיון, כמובן ישן. ועם האקורדיון הזה החל אורי לנגן ללא מורה, ללא הדרכה, וזאת בזכות כישרונו המוזיקלי המופלא. אורי כהן היה מבחירי המלחינים והמוזיקאים בפולקלור הישראלי. וייחודי מאוד בתחום הכתיבה והלחנה למחונות וריקודי עם. מזה עשרות שנים כתב אורי יצירות רבות ללהקות מחול ולמרקידים, שעם חלק מהם, חלק גדול מהם, אף עבד. ורבים כאן בקהל ודאי זוכרים כיצד אורי חי ונשם ואהב את עבודתו. כיום רוקדים מדי יום ביומו בארץ ובעולם לצלילי לחניו של אורי. ובמהלך המופע היום נשמע חלק מנגינות של כזה שנכתבו במיוחד ללהקות המחול. איתן הוא עבד. האקורדיון של אורי, כך אני קורא לו, האקורדיון היה כלי הנגינה האהוב ביותר עליו. בזריזות אצבעותיו ונגינתו הווירטואוזית ידע אורי להפיח חיים בנגינה, סגנון המיוחד לו בלבד. וכשחרב ומשפט, הרבה אורי לדבר על כך שאינו יכול לנגן כפי שהיה, ועיניו היו מתמלאות דמעה. את הקטע הבא, זיכרונות, התבקש אורי להלחין לזכרו של חבר שנפטר, ועכשיו זה הפך לזכרו אורי. את הקטע ינגן החצוצרן אריק דוידוב. בבקשה. לאחר מכן נצפה במסכת תמונות מחייו של אורי, שברקע נשמע את השיר רוז, אותו כתב בחודשים האחרונים לחייו, ואותו הקדיש לחברתו האהובה, שוש. את המילים לשיר כתבה שולה מרגלית. אריק דוידוב, בבקשה. Thank you.
רבה לדוידוב. אני רוצה להזמין לבמה את ליאור ימי, שישיר מהרפרטואר שלו את בדומיה ועמיחי. בבקשה, ליאור. שלום לכם. אני פגשתי את אורי בשנים האחרונות בחיי. ראיתי אותו באיזה מקום שהוא מנגן לגבי מישהו כל כך מצא חן בעיניי, שמיד ביקשתי אותו להיפגש ולראות אולי אנחנו יכולים לעבוד יחד. חוץ מהתרנגולים, אני לא זוכר שעבדתי עם ליווי של אקורדיון בשנותיי, במרבית שנותיי. וכל כך מצא חן בעיניי הצורה שבה הוא ניגן, האנרגיות שהוא הוציא, שהתחלנו לעבוד, והוא היה בא באופן מיוחד מפתח תקווה במכונית, לקחת אותי אליו חזרה לפתח תקווה. היו לו כוחות אדירים ורצון ענק ואמביציה אדירה לעשות דברים. ובעצם הוא היה ילד, ופתאום הוא קיננה בו המחלה, כפי הנראה, קצת לפני, וממש הייתי באותה תקופה שהוא קיבל את המחלה. והייתי בטוח שהוא יבריא. והיו גם סימנים שהוא הולך להבריא, אבל אלוהים רצה אחרת. ואני מאמין שהוא נמצא עכשיו בתזמורת של מעלה, ועושה חיל כי הוא היה משוגע. הוא לא היה מסוגל לא לנגן ולא לדבר על מוזיקה. אני לכבודו אשיר שניים, שלושה שירים, אם תרצו. של ילדי, המבוגר יותר, איתן שפירא, והצעיר יותר, עוזי רזנברג. לא ידעו אני מולד בפתח תקווה, תל חי או תל חי. הפרים שלא ימוד, אם החיום עוד לא חי. שבול גדול והפלטים אתו חוצר, כמו חוצר ובראשו רימונים ומומים מצווה קצר, כמו קצר אמה יתיבר ובגור ובחי זה תמיד וגם ידע חי לארץ החי חי המחי מלדרון יצא פרצור, עוד קצת יותר, עוד קצת פחות, קצת פחות. אך יצא מזה נורת, להתחתן עם האחות, האחות. ובעזרה גליל, חפף כדור וחף ידו, חף ידו. ומאז על החביל, ומנגן לי סולפדו, סולפדו. אחורה, אחורה. אל נעבי די, די,
תזמזמו איתי. אלפינו שוב צרה ומחדה,
אך לשפיר המדלות יישב בכל הנושאים, וחולף עתוק בפורח של זהב. נו, איזה התרחש פירון מסביר, בלי סביר, כמו פשוט חלבל את החיים. ולגומות לך בבוקר המדרו החדש, אני נוסע מסופו לקום לך. עצמנה שלי היא אמור אשר היא עושה, בוקר זו זוכה. גם אם נסתגרים אנו, לא נתחדים אנו, היה מצייר חמסה, כן?
וכותב עליה את הרעיון ממנו בצמח היצירה. גם שמות המנגינות שלו נטועות בארץ, בת שלמה, בור היין, נבטים, תפילה במדבר, דפקה או חיים, זמר אביבי, הללי ירושלים, אגב שנקרא בסגנון יוצא דופן, פעמוני המזרח ועוד רבים אחרים. לחניו חוברים לנימים הרגישים ביותר בנפשנו, ויש בהם תרומה לרוממות רוח ולהתרגשות. אולי ידע לאהוב, ידע לבטא את אהבתו לכולם, לכל מקום שאליו הגיע, היה רוח החיה, מפגשים חברתיים. רבים מהמפגשים האלה היו נידונים לכישלון אלמלא הבטיח אורי את השתתפותו בהם. כל הסובבים אותו זכו מטוב ליבו ומאהבתו, שלא היה להם גבול. נגינת חייו של האיש, שחתם על מאות מנגינות ויצירות, נגדעה והוא עוד לא בן שישי. בקטע הבא נראה את להקת המחול של ראשון לציון, להקת בנים, ביצירה שאולי כתב על פי מוטיב תנכי, בנות מרים. בבקשה. Thank you.
40 שנה אנחנו הכרנו, כשהוא היה לנבחרת הפועל פתח תקווה, אקרובט, בחור מוצק, והוא היה צריך לדחוף מישהו, הוא היה הורג אותו. והוא הגיע ליהוד, הוא היה גר במושב, בנתניה, רטיה, הוא הגיע ליהוד עם אחים אוסקריו, נמצא פה באולם, איפה? חבל שבוע שאני לא רואה אותך. אז הוא הגיע עם עקיבא ומתי אוסקריו, ושלושתם הקימו את נבחרת ההתעמלות של הפועל יהוד, זה היה מתנ"ס, ומאז אנחנו מכירים. אני רוצה להקדיש לו את הקטע הזה. תודה. Thank you.
כולנו כאן, האומנים, מלהקות המחול, המדריכים, המרקדים, המשפחה והחברים, מוקדים את זכרו של אורי ואת תרומתו רבת השנים בנגינתו הייחודית והאקורדיון, בלחנים היפים והרשים שכתב. שבילי אורי הוא ארץ קריאת היפה. כשמבחין מוזיקה הוא יצריך לדברה את התחושות והחוויות שעפת. נשמעים כאן, ולאחר עם כל צעדינו הרוקדים, כל צעותיו, צחוקו שם, עוד יהדהד בלבנו לעולם. אור וחיוך בשמיים, שם נשמתך היפה תהיה עד, עם מלאכי השמיים, נשמתך היפה ממשיכה לחולל. בשבילי אורי היה ויהיה תמיד נצור בזיכרוני כחלק ממשפחתי, בתקופות הקשות ביותר שלי, הוא היה לצידי כחבר, כמוזיקאי, שעודד ושמח ובמיוחד, עזרה אותי להמשיך וליצור. שאולי ניגן מנגינה כלשהי, גם אם הייתה ידועה ומוכרת ולפעמים גם די נדושה, הייתה תחושה של ראשוניות בסגנון נגינתו הייחודית והמקפיצה, שנתן לך מיד חשק לרקוד. אורי אהב מאוד את גיל איטל, ואני יודע שגם היא אהבה אותו כמוני, הוא הקדיש לה שתי מנגינות, האחת בת שלמה המוכרת והנרקדת בהרקדות, והשנייה פחות מוכרת, שאיטל ואני שרנו אותה תקופה ארוכה בהיותה ילדה קטנה בכל מפגש עם אורי. הייתי רוצה לבקש מגידי ליטל שנמצאת בו, ואגב לא יודעת מזה שאני קורא לה, נמצאת בו איתנו, והיא כבר לא ידעה, נשאיר יחד איתי את אותו השיר הפשוט והנפלא של אורי אבי ליטל. אני מקווה שאני רוצה להגיד את הדבר. אני מכיר, אבל אני לא יודעת אם אני קורא לזה. ליטל, אני מגיע אלינו? יאל שקי, הוא היה איתנו עם הלהקות הרבה מאוד שנים, ליווה אותנו, היה צמוד לאורי, אורי היה המנהל המוזיקלי שלנו בלהקת הסטודנטים, והוא הכיר את כל המנגינות שלו. כל המנגינה שאני מבקש ממנו, הוא מכיר שלו, אין בעיה, והוא מנגן קטע ממש שאורי כתב את זה במיוחד לביתי, וזה נקרא אבי ליטל. אני עדיין מחכה לליטל, אני מקווה שתגיע לפה היום. היום. שבוע. אני לא מתאימה, זה לא בסדר, אני צריך להכין את זה מראש, אבל כך התרגשתי ש... זה לא עבר. אז אני אקרא לה, ואנחנו נמשיך. פה? נראה לי. נראה אותך? היא ביציע. אין לה קשרים, אני רואה. אני לא קשרים, אני רואה שזה מקום טוב. בינתיים אני רוצה לספר לכם שאורי ירדתי הרבה מאוד שנים וכתבנו הרבה מאוד מנגינות לריקודיהם ולהקות מחול. והרבה הרבה מאוד ריקודים שאורי כתב להם את המנגינות, וכמובן הרבה מאוד מהלחנים שאותי שמעו, וגם לאה עמנואל שנמצאת איתנו כתבה הרבה מאוד מילים לשירים שלו, אתם תשמעו אותם בהמשך. Oh, Ave Litan, Oh, Ave Litan, Oh, Ave Litan, Oh, Ave
Oh,
שלום לכולם. אני רוצה להציג את אייל. אני ואייל בעצם נגדלנו עם גורי להקת הסטודנטים של אוניברסיטת תל אביב. הקטע שאנחנו בחרנו לנגן הוא לא מהלחנים של גורי, אבל זה משהו שגורי יצר תוך כדי תנועה כשהוא התבקש להכין איתי קטע סולו לפני הריקוד החסידי. זה הלך כך, בדיוק 3 דקות, קובי בוא נעשה חזרה, גמרנו את החזרה, חזרנו ללהקה, נגענו את הסולו, והם רגלו את הריקוד החסידי. זה מה שאנחנו נעשה בשבילכם. Thank you.
צייר וכתב, אבל שמר זאת לעצמו. לא פעם אמר כי יכול היה לפתח את כישוריו, כישורי הציור שלו, או את הכישורים הספורטיביים שלו, אבל הבחירה נפלה על המוזיקה. אורי היה איש מסורת ואמונה, בשלב מסוים של חייו הכניסה לחזור בתשובה. הוא לא הפך להיות דתי, אבל מידה גדולה של אמונה הייתה בו, והיא זו שהחזיקה אותו בליכוד בימים הקשים של המחלה. ואכן, מאז שהתגלתה אצלו מחלת הסרטן, החזיק אורי מעמד שנתיים, בהם היה בפעילות מלאה, נסע למחנות ולטיולים בארץ ובחוץ לארץ, אמונתו והאופטימיות שבו, הביאו אותו להלחין שירים מן המקורות. הוא הלחין מנגינות חסידיות וקיבץ אותם באוסף שאותו הגיש לבנו רפאל, בנו רפאל שאף הוא היה מוזיקאי עד שחזר בתשובה. עבד על אחת המנגינות שנקראה עץ החיים. זהו, אני רוצה לעלות לבמה את הזמרת עינת שרוף, שתשאיר מחרוזת שירי רואים. כלומר, לאחר מכן תרקוד להקת המחול של האוניברסיטה של תל אביב את הריקוד מחול הכרם, שאורי כתב את המנגינה תוך כדי עבודתו של עם שלמה ממן בבית ברבור. מאוחר יותר החלה להקת הסטודנטים של האוניברסיטה תל אביב לרקוד את הריקוד הזה. אורי, שליבת הלהקה שנים רבות, היה מנהלה מוזיקלי וכתב לה רפרטואר גדול של מנגינות שאותם היא רוקדת עד היום. הכוריאוגרפיה של שלמה ממן, העיבוד של ננסי רנדס. בבקשה. כל הכוח
Thank you.
יפה להיות צעירים, וכביש. הזמר מורן ישיר את השיר אבי, שכתב אורי לזכרו של אביו של ממן. מילים שלמה ממן. בבקשה. יש לי נפשי
אבי, הם של לאה עמנואל, ולא של ממן, כפי שמישהו כאן טעה. אז איתכם ואיתם הסליחה. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין לבמה את שוש, חברתו לחיים של אורי, שהייתה כמו מגדלור, שהייתה לאור בחייו של אורי. בבקשה שוש. שבוע ימים רציתי לשבת לכתוב דברים שצריך להגיד כאן. משום מה כל פעם שכחתי שהיה לי משהו אחר לעשות ולא יצא לי לכתוב. רק ביום האחרון ישבתי לחשוב כיצד אפרד מאורי. וזה בעצם העניין, לא רציתי להיפרד ממנו. לא רציתי לומר לו דברי סיום וכבדה. לא רציתי לעמוד על הבמה מול המשפחה והחברים ולדבר על אורי בלשון עבר. הבמה הייתה מקומו הטבעי של אורי. כאן הוא הרגיש חופשי ומושר, שניגן בפרטואוזיות מופלאה, מנגינות צועניות ובלקניות, שסונים צרפתיים ושירים ישראלים. אורי אהב לשמח אנשים, כשהתחיל לנגן שכח את הזמן. כשהזמינו אותו לערוך אירוע, לא פעם הייתי שומעת אותו מנהל שיחה מאוד רצינית בטלפון. על אורך הזמן הוא ינגן באירוע, אולי שעתיים או שלוש, מקסימום אמר. חייכתי לעצמי כי ידעתי שהמוזיקה אצלו חזקה מכל תשלום הוא הסכים. כשהגענו לאירוע, מיד היה מתיידד עם האנשים, הופך אותם לחבריו, ושוכח את השעות. היינו נשארים עד השעות הקטנות של הלילה עם האנשים שהפכו למעריציו, וחזרו והזמינו אותו לכל אירוע משפחתי. יש בוודאי כאן בקהל אנשים שמחייכים, יודעים שזה קרה אצלם. הייתה לי זכות לחיות עם איש מקסים, מלא חיות ושמחה. איש שבעבודה עברו עליו שהוא קשה ומקפיד על כל דבר, ובבית היה רך ומתחשב. איש שרק רצה לעשות את האנשים סביבו מושרים. אורי היה איש שאהב אנשים, בכל מקום היה המרכז. הוא סימל את האופטימיות, אפילו בשלבים הקשים ביותר של המחלה, מי שייצא מזה. היה מתלוצץ עם האחיות, וכל פעם הוא היה מושיט להם את היד כמו איזה ילד קטן ותמים מפרודי, הוא אמר להם, היום זה יצליח לנו. הייתה בו תאוות חיים גדולה, שמחת חיים וחיוך שליווה אותו. תמיד ידע להתייחס למי שנמצא לידו, ולא התבייש לתת ביטוי לרגשותיו. ידע להזדהות עם הכאב והחושה, וידע לאור. הוא היה ברוך כישרונות, מנגן ושר, מצייר וכותב, וזאת נוסף על היותו בעל כישורים ספורטיביים. איש נדיר בתכונותיו, חבר אמיתי, אוהב ונאהב, ומסור מאוד לילדיו ולנכדיו. שנה שאורי לא איתנו בגופו, אבל נשמתו מלווה אותנו בכל רגע ובכל מצב. לא כל אדם זוכה, ולו גם במותו, לאירוע גדול כזה. נכון שאנחנו הבנו אותו טכנית, אבל המורשת המוזיקלית, כמעט כל מה ששמעתם כאן הערב, כל יצירות של אורי, והמורשת הזאת היא זו שתישאר ותלווה אותנו עוד שנים רבות. האקורדיון הזה ששיחק בו אורי לא רצה שאורי יפסיק לנגן בו. גם בפורים, בפורים האחרון, באותו חולה, הפליא באותה וירטואליות, וכאילו שניהם צחקו לה למחלה. וגם עליי לא פסח אורי, לאחר שיחות, אני מדבר על התקופה האחרונה, הבטיח וקיים וכתב
בקרב לי שני שירי שלום שאני עדיין לא הוצאתי, לא הוצאתי אותם, והבטחתי לו שאני אעשה איתם. הוא עדיין, הוא וכמובן לא יזכה לשמוע אותם, אלא אם כן הוא משאיר לנו. אורי כהן, שהיה חלק מחבורת הבוסטנאים, איתם ניגן בטברנה של יוני רואה. יוני רואה הגיש לו בתוכנית שהוקלטה יומיים לאחר מותו את השיר שירת רבים. לסיום אנחנו נשמע את הבוסטנאים בניצוחו של אורי חודרוב, בקטעים שאורי הרבה לנגן ברפרטואר שלו. מחרוזת טנגו ולהקות צבאיות. בבקשה. רק שנייה, לפני השנייה. טוב, אז אנחנו מבקשים מישהו שפשוט תעלה. אני לא כל כך בגלל בסדרי התכנית, אבל לפני שנשמע את הרכב המופלא הזה של המוסתנאים, יש לי כאן רשימה של תודות. אני רוצה להגיד לכם שכל הערב הזה הוא באמת נעשה בהתנדבות מצד כל הגורמים הנוגעים בדבר, ותוך מסירות באמת מכל הלב. ואני לא יודעת אם מילים מספיקות כתודה להגיד תודה לכל מי שהשקיע בערב הזה. ובראש ובראשונה אני מאוד מודה לעיריית ראשון ולמנכ"ל החברה העירונית דורון מילברג, שנתנו לנו את האולם הנפלא הזה כאכסניה לערב המכובד, לגלעד וייס, מנהל אגף אומנות והפקות מהחברה העירונית בראשון. אני מאוד מודה לאתי ויינטראוב, סגנית מנהלת מחלקת תרבות, שעבדה איתנו בשיתוף פעולה. אני מאוד מודה, באמת, מקרב לב לשחקן גבי אמרני, שהנחת הערב. לשלמה ממן, במאי האירוע. יושבים לפנינו הרכב של הבוסטנאים, הרכב מורחב. המנהל הלהקה הוא אלי קברטי והעובד המוזיקלי אורי חודרוב, ומייסד הלהקה שוקי מדנס, אפשר להגיד? לא? שלא נמצא פה ערב, אוקיי? ותודה, באמת תודה לכל הנדנים שיושבים כאן. קובי גיא פלרניקן ואייל שקלי, לחצתם אריק דודו, לזמרת עינת קרוב, לזמר ליאור יגי, לזמר מורן ולמנהלו אופיר שמעוני, לזמרת שולה מרגלית שלא הצגנו אותו פה, ששרה את ולס התקווה, שיר שכתבה עם אורי והיא גם כתבה את המילים לרוז, לאודי ומעיין מילו, לדובי אברמוביץ', למשה בראונר, רומן בפופית הפה ולגלעד כץ, לאבי ברנס שעושה את העבודה מאחורי הקלעים, עבודה שחורה, הוא הפיק בעצם יחד את הערב הזה יחד עם שלמה ממן. ואני מאוד רוצה להודות לכל עובדי היכל התרבות ראשון לציון, לניר על הוידאו, ניר להב על הוידאו, ולמי שתרם את הפרחים, לגולן אלבז שירותי הגברה ותאורה, לעמוס בורה נתיבי כל שירותי הגברה ותורה. אבל לא שכחתי, אחרונים אבל חביבים, כל להקות המחול שהיו פה, אני אגיד אותם אחד אחד. להקת המחול אור השלום באר שבע, שרקדו את הריקוד אורות הכפר, כוריאוגרפיה של שלמה ממן, הדרכה ליאת ורד, מנהל חיים וקנין. להקת המחול העיצובית גוונים ראשון לציון, בריקוד נוס בריאן, מנהלת הלהקה בכוריאוגרפית ורדה שובל. להקת המחול אור הפרדס חן הקרקור, שרקדה את ריקוד חסידי, את ריקוד יציאת מצרים, מוזיקה של אורי כמובן, וכוריאוגרפיה של מעיין יצחקי. להקת המחול של אוניברסיטת תל אביב, מנהל רונן פין, כוריאוגרפיה וניהול המלכי, שלום רמן, ותודה לכל הנגנים ולכל הרקדנים ולכל המנגנים ולכל משטרה, ואני מקווה שלא שכחתי וכמובן לכל האורחים שהגיעו הנה והפכו את הערב הזה לערב מאוד מרגש ו...
כמו שרצינו שיהיה. ותודה. Thank you.
שנפרדים, אני חייבת עוד תודה אחת לאולפני ליאור ורמת גן שמצלמים את הערב, ושכחתי להודות להם קודם. וזהו, גם למשלה, מה שעשינו עכשיו קצת התארך, וזה רק רציתי להגיד להם אחרי שדיללנו את החומר, וזה רק על קצה המזלג. חג שמח.
זהו, לפני שהשמש שוקעת עלינו כאן במפרץ אילת, אנחנו רוצים להיפרד יפה ולהשאיר אתכם עם קליפ חדש בשם Intuition של הזמרת ג'ול. אותה ג'ול בגיל 29 מחליטה לעשות בירה ויוצאת לרקוד. וג'ול, אותה ג'ול, בזמן האחרון מודיעה לכל העולם שבוב דילן הוא הומו, כי הוא היחיד שלא ניסה להתחיל איתה בסיבוב ההופעות העם. זאת ג'ול, הקליפ Intuition. אנחנו נהיה כאן גם מחר מאילת אחרי יצבן להתראות. Lifting up, maybe the hero tried to run. Nothing's what it seems. I mean, it's not all there, but it's not all clean. Children pay for this pride for sale in magazines. There's pills for rent to make you clean. Marvin Gaye, there's no brother, brother. לבד, לא את הסרט. זה נענה, אבל הבעיה שלך בתוך המכנסיים, פתאום. אריק, זר? שלום. הפתיעות שלי, מהמחשבות הכי קטנוניות, הכי ביזריות, הכי קמצניות. אפילו בקפה. לא צריך, לא אכין לה. אולי אני אכין לה. אני אכין לה, ואני אצא מהבית בלי להגיד שלום. לא. אחד שמובילה סרט. זו דמות לא סטנדרטית, וזה לא הגיבור האולטימטיבי. נהפוך הוא. עושים את הדרמה. דרמה שבן אדם עומד ומדבר מול מצלמה 50 דקות. עזבת אותי. מצא מישהו אחר. מכריחה מישהו אחר לטפטף לדבש על הציצים. שום ציצים של אף אחד בעולם. קיבלתי דמות משי, שהוא הכל בחוץ. הוא חסטין. בן אדם... אתה כולם פה מסביב מרגישים את זה. יש פה המון דברים שאנחנו לא כל כך רוצים לשמוע כצופים. מה הוא חושב על האימא של חברה שלו? מה לא פשוט? שעושה לה שדה שאתה כאילו מין צורה כזה, כאילו מצביעים כל זה, מישהו עומד מולה, ואומרים זה הוא, זה הוא. במובן הזה הסרט הזה הוא מאוד לא פוליטיקלי קורקט. מרינה, אתה יודעת שאני חושב דברים כאלה? הבית. כולנו מכירים את הרגעים האלה שאנחנו פשוט, המוח מתרוצץ לכל מיני כיוונים וכל מיני מחשבות, ותוך כדי זה אנחנו גם באיזה פגישה מאוד... בולונז? וואי, אני אכניס ספגטי בולונז. בולונז? אני אקח מסקה, אתה יודע, במגירה, מה שנקרא, במעמקי הארדיסק, כמו... עד שיקחו אותה. אז, כן. שמזיין אותה. היי! הרבה מני כזה. אני נחרינה תרגיש אם אני אמות. בטח תעמוד מעלה ותבכה. נכנסתי לעומק בזכות, הרבה בזכות שי. זו פעם ראשונה שמצאתי מישהו שיותר נודיק ממני, מבחינת ההתעקשות על הפרטים הקטנים. בכלא. אם אתה מצליח למכור עולם נפשי של מישהו, והוא אמיתי, והוא עגול, בקודים של... לא מרתק. His footsteps as a naval aviator. Lieutenant Crash and his eye in the blindness harm transferred to the Navy's Judge Advocate General Corps, which investigates, defends, and prosecutes the law of the sea. JAG lawyer Major Sarah McKenzie, he now fights in and out of the courtroom with the same daring and tenacity that made him a top gun.